גליל נפלי. מתחיל עבודה, לא חסיד. תמודה מוכנים בשיעור קו, קנים מוכנים. זיקוק, זיקוק. يلا على البيت اللي ما فيه شغل هون على البيت ما بدنا تجمعات كل بوابه مفتوحه اتفضلوا يلا على البيت עכשיו לפנות אותו, תביא לי את האלוקה, אני מפנה אותו. אבל חייפי לקטיר. חפש, נחנה הון. שדלו כולם בלעודו. אוקיי. בואי, אם אני מפריע לכם בלזר.